ברכה לשנה החדשה. בטח, תמיד יש לי מה להגיד. שאי ברכה. שאי ברכה. איך היא קלטה תוך שנייה? נו? כשמושכים לך בשיער כדי... שאי ברכה. אני לא יכולה לעשות ברכה. למה? כי לא באמת יש לי מה לומר. שימי ג'ל בפוני. מה? כן. מברכת אותך על כל צילומייך העתידיים, על האובססיות הבלתי נגמרות, על רגעים של תיווך בינך לבין החיים, והנצחת... כל מילה שלך, אני צריכה רבע שעה כדי להבין את המשמעות שלה. לא, אני מבינה מיד, אני קולטת את ההתקפה חסרת שחר הזאת. ועשייה את הנוסטלגיה לפני 10 דקות. תודה לך, ממי. גם אני אוהבת אותך. שנה טובה. איזה לחץ, חיץ וטירוף. לא. אוקיי. משהו לשנה החדשה? ואז עוד פעם אני עושה פרטור. היא ממשיכה לצלם אותי, אבל... כן. שיהיה מגניב. שיהיה חם ומגניב. חם ומגניב. גיבור אשר על המשמרת. על המשמרת? זהו, זה מה שרצינו להגיד. זאת הבדיחה. יש לזה בתים, וזה שר על הטייס שיוצא ל... נכון, נכון. וואו. שיר פשיסטי כזה פר אקסלנס. פר אקסלנס. ויהיה בשנה הבאה. הבעיה שאין לך מספיק חיכוך בין הגפרור כן, הזה הגפרור לזה. הזה, אבל הם חלקים. וזה כן, אני אעשה לו... הנה, ואם תדחוף את הגפרור החופשי, תנסה להרים את השני ככה? לא, מכיוון של פה? כן. לא מלמעלה. מה זה אוריגמי?